ככה הפקתי את 24/7. כן? האמת, יכולה לבוא רגע? אני רוצה שנלחין את 24/7. כן, בטח, אני באה. הביט שעשית סבבה, אבל אם לא יוצא לי לחן ישר על הביט, יש משהו? מה לעשות? שהוא פשוט לא עובד. אני יודע שזה די מעצבן ומתנשא, נסדך את הגבה. קצת מתנשא, טיפה. כן, אבל אם אני לא שומעת את הביט וטק יוצא לי הלחן, יש משהו בביט שלא עובד. אבל אפשר גם גמישות קצת. בוא ננסה רגע ביט שהוא, לא יודע, תשתיק טוב. משהו ותוסיף. רגע. ואז זה יצא לי, אני יודעת. רגע, בסדר. זה סרט יפה? וואו. כאילו, אני הייתי רוצה להיות שם. סליחה, אני חושבת שרנואר, בבקשה, אני וניב לא מספיק יפים כדי להיות דוגמנים של רנואר. אני יוצאת בבקשה לרנואר, תלהקו גם את האנשים מאחורי. יש לי את הריף הזה של הגיטרה. זה מגניב, זה מה שהם בעצם הם רוצים. רוצים שזה יהיה צעיר, בועט, עדכני. ממשיך את השפה של מה שהקמפיין הקודם. זה מאוד יפה, כי זה סטייל מצלמות. אני אוהבת את זה. זה? מצלמות, כן. זה החלק של הבית? הביט הזה שעכשיו עשית, אני יכולה לעבוד איתו. נראה לי קצת נחמד מדי שזה מלודי. אקסטרה, אורדינרי, כמעט. כאילו הפרייזינג צריך להיות כמו דיבור, כאילו טה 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 אקסטראורדינרי וואק וואק דה וואק יפה טוב, הראשון וואק דה וואק אנחנו נסרגה את איטיוט אקסטראורדינרי כן וואק דה וואק זה מגניב, אז רגע, את זוכרת מה עשית? כן תקליטי את זה רגע אורדינרי, כן כן, הבנתי כן, הגבוהים האלה מגניבים את זה אני משנה פה, אני משנה רגע את הסדר בוא נראה את זה extraordinary כן, כזה, חצוף פה הייתי כאילו קצת יותר הייתי הפוך מהבית it's in your jeans עולה ועולה יש עוד משפט אחד שחסר לנו all blue everything מה זה? in your all blue everything את המשפט שלך עם in your jeans ואני אעשה את התשובות, תביני מה אני רוצה it's in your jeans all blue everything בגז, לכי להקליט Extraordinary Denim, קולקציית הג'ינסים החדשה, 24/7.